פסטה עם ירקות, כרוב סגול, פלפלים, גזר ובצל. בקלי קלות יש לכם פסטה טעימה וקלה להכנה. חיממתי את הסיר ככה לפה, משהו כמו 25 דקות, 160 מעלות. משהו כמו שתי כפות של שמן קנולה. כבר קצצתי בצל אחד ככה לקוביות, בצל גדול, לקוביות גסות, פלפל אחד אדום, גם קצוץ. הסיר שלי כבר חם. עכשיו אני שמה גזר, עכשיו רחצתי גזר, לוקחת קולפן ופשוט בצורה הזאת יוצרת ככה טלטלים ארוכים. אם אתם לא רוצים אז פשוט תקצצו, אין בעיה. אחרי שאני אסיים אני פשוט מערבבת. אני אסגור, אני אתן לזה משהו כמו 3-4 דקות של טיגון ואחר כך אני ממשיכה מכאן. לאחר משהו 2-3 דקות יש לי כאן חציל קטן שפשוט חתכתי לקוביות, אני שמה, אני פשוט אבשל אותו גם עד שהוא יחסית יהיה רך. אני פשוט רוצה שכל השמן יצפה את החציל ככה שהוא יקבל מין רכות ועסיסיות, שהוא לא יישאר יבש וגם כמובן שהוא יתבשל. עכשיו אני מכינה גם פסטה, חבילה אחת של פסטה, אתם תיקחו מה שאתם רוצים. אני הפעם בחרתי ככה פסטה כזו, אפשר כל מיני סוגים, אפשר גם פסטה פפיונים או צינורות, מה שאתם תעדיפו. אז אני עוד מעט גם מבשל את הפסטה ופשוט לאחר מכן אני פשוט יוסיף אותה לתוך התערובת של הירקות שלי ותהיה לנו חגיגה של פסטה בריאה וגם טעימה. אז גם תכינו שמיר או פטרוזיליה קצוצים שיהיה לכם במוכן, ואני עוד מעט אחשוב על עוד איזה ירקות אני אוכל כאן להכניס שתהיה לנו עוד חגיגה צבעונית ויפה. אני חושבת שאני אלך גם על כרוב אדום. אז מדי פעם לערבב ככה 5 דקות. אחרי משהו כמו 5 דקות החציל שלי כבר יותר התרכך, חתכתי כרוב סגול משהו כמו רבע מכרוב בינוני, ואני נותנת לזה משהו כמו 4-5 דקות עד שהכרוב מתרכך. אני בינתיים מוסיפה מלח, אני אוסיף ככפית של מלח, אפילו פחות, קצת פחות, 3/4 כפית, פלפל שחור או גרוס, מה שיש לכם. זהו, ככה משהו כמו 3-4 דקות עד שהכרוב הסגול שלנו מתרכך, בישול ככה בסגור, מדי פעם לערבב. הירקות כבר מבושלים וחמים. אני לוקחת את הפסטה שבישלתי, בישלתי הפעם פסטה כזו, אני אוסיף עוד טיפה של מלח וטיפה של פלפל שלא יחסר. טיפה פלפל, מלח, עוד קצת לפסטה עצמה, למרות שהיא בושלה במי מלח,
משהו כמו חצי כפית שטוחה, תמיד אפשר להוסיף. אני מערבבת את הכל. עכשיו אני אוסיף גם כחצי כוס של פטרוזיליה ושמיר קצוצים שייתן רעננות טעימה. מערבבים את הכל. זהו, ויש לנו פסטה צבעונית וטעימה, פסטה עם כרוב סגול, ככה בכיף, משהו יותר קצת שונה אבל טעים. אז תנסו ותהנו.